מתקשר לאמא, גבר. אמא, אני בארץ. מה קורה, ממוא? הלו. כמה אני מתגעגע. אני בארץ? מנו אותך, הודי. הלאה, זה של כולם גרל. יש ניצלים של סבתא. סלט, סלט, סלט. לוי תמינצ'י גם. גאה בך, כל העולם גאה בך. געגעים אליך, מה? יאללה, יאללה, בעזרת השם נתראה מחר. דבר ראשון שאני עושה כשאני חוזר לבסיס, אוכלים מקדונלדס. אחר כך ילדים, אישה, זה, קודם כל מקדונלדס. היום זה חודשיים שאני לא בבית. אני מחזור שוב בקרוב. אני עדיין מרגיש שאני בעזה. עבודה לא נגמרה. מצפים לזה, צמאים לזה. עושים את הכל בשביל להחזיר את הביטחון לתושבי הדרום, לארץ ישראל. זה עוצמה וזה זכות שאין דברים כאלה. ננסה הכל כדי שדבר כזה לא יקרה שוב ולא משהו שדומה לו. תהיו חדקים, אנחנו פה בשבילכם. ומגיעים הכי רחוק שיש, עם חיוך, עם גאווה. אנחנו נצחים את זה. אוהב אתכם עם ישראל.